היי, מה קורה? מה העניינים? מה נשמע? איך אני מתרגשת להיות פה? אז אנחנו מתחילים בשידור מיוחד היום, שידור מיוחד מאוד, שידור אלפיות, גבירותיי ורבותיי. איזה כיף. ניר ויילד, פיאולוג. האם ידעתם שיש דבר כזה שנקרא פיאולוג? פיאולוג זהו חוקר פיות. אז ניר, מה שלומך? זה המיקרופון שלך. או, מצוין. כן, אתה יכול לשים גם אוזניות. זה מאוד נחמד, ככה שומעים יותר טוב. ואנחנו נפתח עם שיר מאלבום הפיות שהביא לנו ניר. איך קוראים לאלבום? Fairy Lullaby. מעולה. איזה דיסק קסום, הדיסק הזה הגיע אלינו מהיער, נכון? נכון, זו מוזיקת פיות. זה ז'אנר שלם של מוזיקה שהתחיל אותו בן אדם בשם גארי סטאדלר, שהוא לקח זמרות שהיו די אלמוניות בזמנו, ועשה איתם ז'אנר שלם שנקרא מוזיקת פיות. זו מוזיקה טובה מאוד למדיטציה וטובה לביינג עם הטבע. מקסים. אז למי שלא מכיר את ניר, ניר הוא היה לו את היער, שזה יער קסום וגדול ברעננה, בקניון של רעננה, נכון? זה היה שלא, הוא קים את העסק הזה. נכון. והוא בונה המון דברים שקשורים לאגדות ילדים ולעולם הילדים, והוא עושה פסטיבלים גדולים לילדים. אני יצא לי לעבוד אצלו כשחקנית ושם הכרנו. גילוי נאות. אחד האנשים המדהימים שיצא לי לעבוד איתם.
והשראה גדולה, אין ספק, לכל מה שקשור לעולם הילדים ופסטיבלים. אז בלי קשר לזה, יש, האיש הזה שיושב כאן לידי הוא פיאולוג. ולמי שמתעניין בעולם המימד השלישי ולכל שמתעניין בפיות ובכל מיני יצורי קסם, האם הם באמת קיימים או מתישהו, האם הם היו פעם קיימים, אז לניר יש את כל התשובות, כי הוא בעצם חקר את כל הנושא הזה לעומק, מסע ארוך מאוד באנגליה ובסקוטלנד וביערות, ואולי תספר על זה אתה במקום שאני אספר את הסיפור. אוקיי, אני בזמנו זה התחיל ממקום מסחרי לגמרי, אני הייתי יבואן של דמויות של פיות, ורציתי לדעת יותר על, על כל הפולקלור, לאן ניסע, אם לא, בדרך כלל אומרים לאירלנד, אבל גיליתי שדווקא בסקוטלנד המסורת יותר עמוקה, ונסעתי לסקוטלנד, ולא ידעתי מאיפה להתחיל בכלל, אני נחתתי באזור של אדינבורו, אמרתי שאני אלך ליערות, ואני אחקור, ואני אחפש, אבל לא מצאתי קצה חוט, ושלושה ימים הסתובבתי, לא עבוד, אבל בלי קצה חוט, ואיפה אני מתחיל? באדינבורו, עד שנכנסתי לתוך חנות שקוראים לה Man, Meat and Legend, היא עדיין קיימת, היא קרובה לגשר הצפוני באדינבורו, נכנסתי ושאלתי פשוט, אולי יש לכם פה ספרים על פיות? ואז אמרו לי, אתה רוצה ספרים על פיות, או ספרים שאנשים כתבו שהם פגשו פיות? אמרתי, יש לכם כזה ספר? אמרו לי, זה המדף הזה. אמרתי, מה? אנשים כתבו ספרים, כל כך הרבה אנשים, על איך פוגשים פיות? אמרו לי, בוודאי. וזה שם הדבר שהוא חלק מהפולקלור מאוד. Okay. שאלתי ככה, ואמר לי בעל החנות, שאם אתה באמת רציני, אז אני אתן לך משימה קטנה. אתה תיסע כאן באוטובוס מספר 2, בגשר הצפוני, לעיירה שנקראת רוסלין. בעיירה רוסלין זה עיירה שצופן דווינצ'י מסתיים בכנסייה של העיירה הזו, בלי לעשות ספוילרים לסרט או לספר. בעיירה רוסלין, אתה תרד מהאוטובוס, תיגש, יש שם אתר קרוונים, יש שם יער קטן, תעבור את הגדר השבורה, תיכנס ליער, תגיד לי מה ראית באמצע היער כשתחזור. אם תאמר לי דבר נכון, אז אני אגיד לך איפה רואים פיות. ויצאתי ככה, באמת, לקחתי את האתגר ונסעתי. באמת הגעתי ליער, וכמו שהוא אמר, ירדתי ליד הכנסייה וליד אתר הקרוונים, ועברתי את הגדר השבורה, והגעתי לתוך יער. לא ידעתי שנחתתי לתוך אחד היערות הכי מדהימים בכל האי הבריטי, יער רוסלין, שכל המשוררים של סקוטלנד הגדולים כתבו עליו שירים. הוא יער של, זה לא יער כמו אצלנו, יערות המנשה או מחתנים כאלה, אלא יער עם אלונים ועם עצים רחבי יעלים ועם המון אזובים וסרחים וחיות יער. יער מדהים. והלכתי לחפש מהו הדבר שהוא רצה שאני אראה ביער. ראיתי מכרה נטוש של זהב, ישן, ראיתי סלע, שאני קראתי לו סלע אוהבים, כי הוא היה פשוט סלע שחם גדול שיש עליו המון חריטות של מאות שנים, זה אוהב את זו וזו אוהבת את זה. וראיתי שם מערה שנקראת הגרוטו, ששם וויליאם וואלאס, הגיבור הלאומי, התחבא שם כמה מאות שנים קודם. חזרתי עם שלושת הדברים האלה, באמת אל החנות, הוא אמר לי, או, באמת התכוונתי למערה, יפה, זה סימן שבאמת הלכת ביער ברגל, ועכשיו, אם אתה רוצה לראות פיות, אמרתי לו, אני רוצה לפגוש אנשים שראו, לראות, ולא, לא, לראות בעצמי. אמר, אוקיי, אז אתה תיגש עכשיו, תיסע לצפון סקוטלנד, מראה לי על המפה את השפיץ הכי גבוה בסקוטלנד, תיסע, יש שם עיירה שקוראים לה פורס, ולידה יש מפרץ שנקרא פינדהורן ביי. מפרץ פינדהורן. במפרץ הזה יש קהילה שגרה ועובדת עם הפיות יום-יום. אמרתי לו, מה אתה אומר? אני אסעב, אבל זה נורא רחוק. זה, הרכבת מגיעה חצי הדרך. ואחר כך צריך אוטובוס, טרמפי וכאלה. אמרתי, טוב, בשביל שאני אגיע לשם אני צריך סיבה. תן לי משהו, אתה מכיר שם מישהו, תן לי להביא לשם משהו. הוא אמר לי, כן, יש לנו gathering of the clans, יש לנו התכנסות של השבטים. סקוטלנד, כל אחד שייך לאיזה משפחה, למקגרגור וכאלה.
ויש להם איזה גדרינג כזה שנתי, והוא אמר, אני אתן לך פליירים, פשוט הרימה של פליירים, תיגש לטטיאנה בקרוון הראשון, ותיתן לה. ותגיד לה שאני שלחתי. יקבלו אותך יפה. טוב, לקח לי כמה ימים להגיע, בדרך הייתי בכמה יערות, כל יער היה שונה, הייתי ביער קריאן לריך, שזה יער צעיר, נטוע, שהוא לא היה בו שום אנרגיה של משהו, והייתי ביערות נוספים בדרך, כל יער יש לו אנרגיה אחרת לחלוטין. בדרך עברתי בעיירה שנקראת פורט וויליאם. פורט וויליאם זה מבצר בזמנו שהפך לאט לאט לעיירה, והיום זה עיירה שכל המטפסי הרים שהולכים להר הכי גבוה בבריטניה, שהוא לא כל כך גבוה, הוא חצי מהחרמון בגובה. אבל האי מאוד שטוח. אז הם מגיעים לשם והם מטפסים על ההר, אבל מתחת להר אני הלכתי למה שעניין אותי, יש יער שנקרא יער אנשנטד. אנשנטד. האמת שהוא נקרא אנשנטן, אבל זה איזשהו שיבוש של אנשנטד. ביער הזה יש שני דברים. אחד, יש פרפר שנקרא צ'קרד בטרפליי, פרפר השחמט, שהוא נראה לא אמיתי, הוא ממש נראה כאילו יצא מאליסה בארץ הפלאות. והשני זה שאמרו שיש שם פיות. ומצאתי את עצמי לבד, ביער השלישי או הרביעי כבר מחפש פיות, ואומר שאני אחבק עץ אולי, אבל רוב סקפטיות לא הצלחתי להביא את עצמי לחבק עץ. זה רטוב מדי, וזה גדול מדי, וזה מה אתה צוחק על עצמך, והיה קשה להשתחרר. וביער, אבל הצלחתי פעולה אחת לעשות, לשבת, לפרוס את היד קדימה, ולקרוא, לעשות זימון, לקרוא לפרפר שיתיישב לי על היד. לקח קצת זמן, אבל לא בער לי שום דבר. ואני לבד, ויש שקט. וזה קרה, ופרפר מתיישב על היד. אז אתה צוחק עם עצמך ומבסוט, ואתה לא מאמין שזה קרה, ואז בשנייה אחת זה מתפוגג, כמובן. ו... מתפוגג. הייתי צריך מסע נוסף אחרי סקוטלנד. המסע הבא שלי עשיתי אותו בדרום אנגליה. בדרום אנגליה זה אזור אחר לחלוטין. בדרום אנגליה יש יער, שהוא היער הכי עתיק באנגליה, אבל קוראים לו The New Forest. ככה זה האנגלים, יש להם שמות הפוכים לדברים. פשוט קראו לו The New Forest בשנת 1066. וויליאם הכובש קרא לו ככה, ויש עיירות שהן ממש באמצע היער, יש עיירה שנקראת ברוקן הרסט. וואי, איזה כיף. ויש שם מוזיאון היער גם, והקפדתי לישון, ללכת ברגל ממקום למקום, ולישון בבד אנד ברקפסטים, רק אם יש לו אח בוערת. אם יש לו אח בוערת, אני ישן שם. ואם יש אחות בוערת? אחות בוערת, אני נסעתי, אמנם בגפי, אבל בלי אחיות. ומשם, באמת הגעתי, הלכתי לראות אלון, עץ אלון שהרג מלך. מה זאת אומרת? אלון שהרג מלך, יש אלון שנקרא The Knight's Oak, זה עץ אלון, שהיה לידו מסע צייד של אחד ממלכי האנגליה, מלך רופוס, ואציל ירה חץ בצבי, החץ ניתז מהעץ, פגע במלך בצוואר, פגע לו בעורק ראשי והרג אותו כמעט במקום. אז זה נקרא The Knight's Oak, וזה עץ שהרג מלך. הלכתי לראות אותו, ומשם גם בסקוטלנד למדתי קצת בקהילה הזאת שהייתי אצלהם, על עצים אלופים. מה זה עץ אלוף? עץ אלוף זה עץ שהוא מיוחד באיזושהי תכונה שלו. האלון הכי זקן, או הכי גדול, או הכי רחב, או הכי מסתרע, או הכי ידוע, או הכי מפורסם. יש עצים באנגליה עם סיפורים עליהם. יש עץ אחד שבתוכו הסתתר מלך כשרדפו אחריו. יש הרבה סיפורים על עצים אלופים. ותוכל לספר קצת על הקהילה הזאת שנמצאת שם? האם זאת קהילה שעובדת עם פיות באמת, או ש...
הם בכלל רוחניים, הם עושים מדיטציות, הם קהילה רגועה כזאת, הם עושים תקסים. זה מאוד מעניין. זה קהילה, אני קראתי להם ההיפים האחרונים. ההיפים האחרונים. בקצה אירופה. הם, איך התחילה הקהילה הזאת? קודם כל, זה אדם שהיה מרצה באוניברסיטה של אדינבורו, שקראו לו רוק, רובין או גילבי קרומבי. R-O-C. והם קראו לו רוק. האיש הזה הוא האיש שייסד את הקהילה בשנות ה-60. הוא ישב בדשא של האוניברסיטה באדינבורו, והביט הצידה, ופתאום הוא ראה בזווית של העין שדון. שדון. והשדון הסתכל עליו חזרה, הוא הסתכל על השדון, והשדון אמר לו, מה, אתה באמת, אתה רואה אותי? אז הוא אמר לו, כן, אני רואה אותך. הוא אומר לו, איך יכול להיות שאתה רואה אותי? אתם לא רואים אותנו אף פעם. ואז הוא התחיל שיחות עם השדון, במפגשים. והוא הקליט אותם, לא את השדון, הוא הקליט את הזיכרונות שלו מהמפגשים עם השדון, וזה יצא בזמנו על קסטות. ואחד המסרים שהוא קיבל מהשדון, זה שהשדון הביא לו ממלך הפיות מסר, שהוא צריך ללכת להקים קהילה שהיא תהיה אקולוגית במפרץ פינדהורן בצפון סקוטלנד. הוא עזב את המשרה שלו המצליחה בתור מרצה באדינבורו ולקח את המשפחה, הפך אותם להיפים, ואנחנו הולכים עכשיו לצפון סקוטלנד, לחור ממש, שזה היה מפרץ חוף רוחות וקשה וקר. ושם כשהוא הגיע הוא פגש עוד אישה ועוד גבר שקיבלו מסרים דומים. יואו, אדיר. והם הקימו באמת את הקהילה, שלושתם. מה זה הקהילה? יש שם כפר. הכפר הזה רואים מיד, איך שנכנסתי, ראיתי קודם כל המון ילדים של גנון, בתוך לול שמחובר לאופנוע, וסבתא היפית נוהגת באופנוע. וכל הילדים צורכים וצורכים ומבסוטים. אז כבר אמרתי, כבר יש פה קסם. וכל הבתים הם בתים עם דשא על הגג שלהם, שממזג אותם, גם בקיץ וגם בחורף, שומר על קור, שומר על חום, טורבינת הפקת חשמל מאנרגיה נקייה, אבל משנות ה-60 כבר, הטורבינה, אחת הראשונות בעולם, וכל הקהילה יש לה לוח שלם בכניסה של קורס בעשיית ניסים, מעגלי פיות, שיעורי עצים, איך מדברים עם חיות, זאת אומרת, כל התוכנית לימודים שם מופלאה. וואי. וכן. ולא לומדים שם חשבון וכל מיני דברים. לא, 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 לא. אומייגאד, זה החלום שלי, זה החלום שלי. אפשר להגיע לשם ולהתקבל לקהילה הזאת? אפשר להגיע, קודם כל משלמים שם, זו קהילה יודעת לקחת כסף. כן, זה. וואי, שלום שלום. הקהילה, לא, הקהילה שם זה עולה איזה 2,000 פאונד קורס בעשיית ניסים. אוקיי. אבל הם קהילה חזקה, יש להם דף פייסבוק חזק. פינדהורן ביי קומיוניטי. The Findhorn Community, בלי ביי. ומה שנחמד מאוד, היער שלהם שם הוא מלא בהמון כל מיני מקומות של תקסים פגניים ומדורות ומקומות לשבת ומערות מעשב. הם עובדים בצורה מאוד יפה את הטבע. שם מבחינת, עובדים עם הטבע. ויש להם חנות עם ספרייה מדהימה, עם עצים, עם ספרים על עצים ועל צמחים שלא ראיתי בשום מקום. הבאת משם כמה ספרים, לא? הבאתי 30 קילו. וואו. כן. 30 קילו של ספרים על עצים. כן, כן. אבל משם הבנתי שאני צריך ללכת לדרום אנגליה. ולקח עוד שנה וחצי והגעתי. רגע, אבל מה קורה עם הפיות? אתה אמרת שאתה היית בדרך. או, שם לא ראיתי. הקצה של סקוטלנד. שם לא ראיתי כלום, בגלל זה הייתי חייב עוד מסע. אז בעצם במסע הזה, המסע הראשון, לא גילית כלום על פיות. צריך לעשות זימון עם פרפר ולשמוע על קהילה שעובדת עם פיות, ושיש אנשים כאלה בכלל. אבל לא הצלחתי שום דבר לראות בעצמי. אבל אז יצאת למסע נוסף. כן. המסע השני היה בדרום אנגליה, ביער החדש, וגם שם ביער החדש ראיתי עץ שערק מלך, והלכתי לראות, וישבתי ודיברתי עם זקנים וזקנות בפאבים, וכל אחד סיפר דברים שהוא ראה כשהוא היה ילד.
כל אחד שני שם אומר, או שאתה משוגע, או שכן, אני ראיתי פייה. והם נחלקים שם, 50-50. יש את אלה שראו פיות, ויש את אלה שאומרים עליך שאתה משוגע אם ראית פיות. נכון. אבל זה לא מוזר לדבר שם על פיות, כמו פה. לא, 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 לא. פה רק את גיל 5 אתה יכול לדבר על פייה, ואחר כך כאילו... אחר כך אשפזו אותך בכפייה. כן, אלא אם כן אני עובדת ביער, כאילו, זה בסדר. או שבוראים יער. כן. אבל שם יש עיר שהיא מאוד חשובה לכל הנושא הזה, שנקראת גלסטונברי. גלסטונברי זה עיר שנמצאת כבר די קרוב לווילס, באזור לא רחוק בסטונהנג', אזור שקרוב לקורנוול, שקשור לסיפורים של המלך ארתור, אבירי השולחן העגול, ולפולקלור בריטי. פחות סקוטי, יותר בריטי. אבל בגלסטונברי, ברחוב הראשי, יש מקבץ אדיר של חנויות. בדרך כלל פעם בשנה גם יש פסטיבל גלסטונברי מאוד גדול, שאסור להתקרב אז, כי זה משהו מאוד מסחרי כבר, והיפי מאולץ כזה. אבל כל השנה... פשוט הלכתי לישון בבד אנד ברקפסט, וכל אחד שם הוא או מפעיל איזה חנות של שמנים אתרים ומסאז'ים וצ'קרות, yeah. או שהוא, יש לו קפה אינטרנט, תה ירוק, קפה בודה כזה. בא לי. חבר מאוד רוחני. חלי פה. כל העיירה. והעיירה כולה נוסדה בגלל שיש שם בעיר עתיקה שנקראת צ'אליס וול. ובעברית, מעיין הגביע הקדוש. מעיין הגביע הקדוש, שקשור לסיפורים של המלך ארתור. יש שם באמת נביאה שהיא מקילומטר וחצי עומק, מים מגיעים מאוד תחומים, מילים במתכת. ואנשים באים לריפוי שם ולתפילה ולמדיטציה וגן די קסום. עכשיו, אני ישנתי בבד אנד ברקפסט אצל מישהי, והיא שאלה, מה אתה עושה פה? אמרתי, אני מחפש פיות. אבל תראה, אני לא יודעת שום דבר על פיות. אני יודעת שהרבה מחפשים פה. אני לא יודעת שום דבר, אבל יש בקהילה שאני חברה, קהילה של מועדון חברתי כזה, כל חג נפגשים ושואלים מה אתה רוצה משאלה לשנה החדשה, למשל בקריסמס. אז אחד מהקהילה שהיא מכירה, הוא אדם שהוא גנן ראשי של צ'אליס וול, של מעיין הגביע הקדוש. ובתור גנן ראשי, מה שהוא ביקש משאלה לשנה החדשה, זה לעבוד טוב עם הפיות. אתה רוצה לפגוש אותו? אמרת לה, מאוד. את יכולה לסדר לי פגישה כזאת? קיבלת ממש את כן. המורה, כן. את המורה הראשי. את הראשי של אתה. המעיין הראשי שלו. טוב. ובאמת אחרי יומיים הסתדר שהוא מוכן לפגוש אותי בשעה זו וזו. הגעתי למעיין, לא הייתי צריך לשלם כניסה, ארק יחכה לך. אמרתי, איך אני אזהה אותו? שאלתי אותה, אמרת לי, אתה תזהה אותו. הוא לובש בגדים ירוקים כאלה, ומשונים של איש יער. כן, אני רואה שגם אתה לבוש בהתאם. תקום שנייה שנראה איך אתה לבוש. חברים, שימו לב איך מסתובב שר היער. יש לי תאום בעולם. שר היער. תראה להם את הנעל. יש לנו פה שומר יערות אמיתי. זה נרקס ככה. פגשתי את ארק. אוקיי, ארק. הוא היה גבוה ממני בראש, והוא האיש ענק, הוא נראה כמו רובין הוד. ואמרתי לו שאני כותב איזשהו חומר על פיות, עושה איזשהו מחקר, ואני עושה מסעות ביערות. ורציתי לשאול אותו כמה שאלות. באתי מישראל לשאול אותו. אז הוא אומר לי, תראה, אם אתה חושב שאני אספר לך על יצורים קטנים עם סמלות שעפים מפרח לפרח פה, אז לך תתאשפז. אמרתי לו, יופי, אני ממש לא מחפש כאלה, אז מה זה אומר שאתה עובד עם הפיות? אז הוא אומר, בוא תראה. הוא לקח אותי לראות, יש שני עצים עתיקים בגן, שקוראים להם גוג ומגוג, שהם אמורים לעמוד עד סוף העולם. וואו. והעצים האלה זה עצים שנקראים עץ U, Y-E-W. בעברית זה עץ טקסוס. זה עץ משפחה של אורן, אבל הוא עתיק כמו זית. הוא הזית של אנגליה. והעץ הזה, שני העצים האלה, הוא הראה לי, תסתכל. זה עצים שיש להם מסתורבלים קטנים כאלה. הוא אמר לי, תראה,
אתה רואה את של העץ יש הילה? לימד אותי איך להסתכל ולראות של העץ יש הילה מסוימת, גם על הרצפה סביבו וגם למעלה, גם מעליו. הצלחת לראות את ההילה הזאת? כן. הילה של עצים די קל. אוקיי. אוקיי? נראה לי איך, וזה די קל לראות. העץ הוא, תחשבי על משהו שהוא מוציא כל הזמן אנרגיה ממנו, יש לו כל הזמן שדה סביבו. אם תתרגזי קצת, אתה תראי את השדה. כל עץ. והוא הראה לי שכאשר אצטרובל נופל בתוך התחום של ההילה, של האבא שלו, הוא יגדל אותו דבר בדיוק. אם הוא נופל בחוץ, הוא לא גדל אותו דבר. וואי, מטריף. אומר לי, עכשיו התפקיד שלי, זה נקרא אנרגיה. אומר לי, התפקיד שלי זה שכל הגן פה יעבוד בהתאם לעילות ולאנרגיות. אני מסתכל על העץ בבוקר, אני רואה אם חסר לו מים, אני רואה אם יש לו יותר מדי שמש, אני רואה אם לא נפל לו מספיק גשם סביבו, כי אנשים דרכו יותר מדי מסביבו, והמים זורמים הלאה. ולזה נקרא לעבוד עם הפיות אצלו. הוא אמר לי, אבל תראה כל האנשים יושבים פה, יש שם מעיין, צריך להגיד את זה, הוא יוצא מצורה פלית לתוך צורה נקבית. וואו. המעיין שם מסוטט ככה, באבן, מפלוס זורם לתוך רחם ענקית, שהיא הבריכה. ואנשים באים ופחות או יותר גברים הולכים לפלוס ואנשים לרחם. מתחלקים שם. כל אחד מחפש את האנרגיה שלו. והוא מראה לי שאנשים יושבים ושוטים וממלאים בקבוקים ורובצים ליד זה וקוראים ספרים ועושים מדיטציה. הוא אומר לי, אתה רואה את כל אלה, והיה שם מאות אנשים. לכל אלה לא עושים את זה במקום החזק באמת. מה זאת אומרת? הוא אומר לי, בוא, כמו בסוד הגן הנעלם, יש דלת מאחורי הגן, ומאחורי הגן יש נביאה יותר קדמית, שהיא לפני הפלוס הזה, שזה הנביאה שכולם רואים, והוא לקח אותי לנביאה שמשם באמת יוצא המעיין. מקום יותר נסתר ושלא מכירים אותו מי שבאים סתם לגן. הוא אמר לי, מפה רוב האנרגיה, שמה שיוצא. מה שאנשים באים, נהנים שם, זה אולי 20% ממה שבאמת. אמר לי, עכשיו אני אשאיר אותך פה ותראה מה אתה מרגיש. שם היה איזה עמק קטנצ'יק כזה, והכל עם עצים מיניאטורים מסביב, זה איזשהו גינון שהיה במאה ה-19 ונשאר ככה נטוש, שהם לא נוגעים בזה כמעט שם. הוא אומר לי, פה לא, אני לא נוגע, אני לא מגנן. למה? כי זה... הוא לא נוגע. הוא אומר, פה צריך להשאיר את זה כמו שזה. אוקיי. שם אני מסדר את הפרחים, את הכל, פה זה צריך להישאר טבעי. כמו שהסורס הוא קרא לזה, כמו שהמקור. וואו. ושם באמת הייתי כמה דקות, שם חוויתי ראייה שאני ככה בהיתי, כמו שאתה חולם כשאתה ילד, שאתה מרשה לעצמך רגע. היום כשאנחנו מבוגרים אנחנו לא מרשים לעצמנו כמעט להתנתק ולבהות באותה צורה. אנחנו כל הזמן מזכירים לעצמנו שאתה לא ילד, מה אתה עושה? ואם אתה מרשה לעצמך באמת, ושם כבר הייתי אחרי 2 מסעות כבר, אז כבר הייתי קצת מוכן יותר, וניתקתי. וכשאתה באמת מנתק, אז תוך שנייה, אתה פשוט רואה את הכל בצבעים יותר חזקים, ואגב, לכל מי שתוהים, אני לא נוגע בסמים. זה לא משם. זה לא משם. אתה רואה צבעים יותר חזקים, ירוק הוא ירוק, יותר חי, כאילו יש לו עוד רובדים. ולכמה שניות ראיתי פשוט, אתה רואה ממש את אותו נוף בצבעים יותר עזים, ואתה מרגיש שזה לא אותו דבר, זה כאילו אתה לא באותו מקום. וגם הזמן משתנה. מה שאתה חושב שהוא עברו כמה שניות, עברו כמה דקות. ואז ראיתי, זה נראה כמו דמויות חלביות. מה זה אומר דמויות חלביות? זה נראה כמו, כאילו יש צעיפים לבנים בכל מיני מקומות שהם נעים ממקום למקום. אבל זה היה לשנייה וחצי. ואז אתה אומר לעצמך, לא יכול להיות מה שאני רואה. צ'יק, זה נעלם.
הייתה פה. אז אתה ראית פיות. אתה בעצם לא ראית את הפייה עצמה, אתה ראית רוחות. אז אני אגיד לך מה אומרים מבחינה מיתולוגיה. Okay. אירית, סקוטית, בריטית. לפי מיתולוגיה, לא, יש הבדל בין תפיסת הפיות אמריקאית שהיא וולט דיסני, שזה פיית משלות שאוספת שיניים ומגשימה משלות לילדים. זה פיות שקיימות מ-1930. אוקיי? הן פיות שיש להן, כמו שיהלומים הם במסחר, זה פיות מסחריות. הסיפורים העתיקים של פיות הם סיפורים על ישויות אתריות, ישויות שאנחנו עשויים מפחמן, הן עשויות יותר, פחות מחומר. אתריות, למי שלא יודע מה זה? זה לא אתריות? לא אתריות, זה אתר, כמו עד, כמו מעדים. אוקיי. אוקיי? מצב צבירה אחר. אוקיי. ולפי המיתולוגיות, בכל מקור מים יש ניידה של מים, ובכל עץ יש את רוח העץ. אוקיי? ובכל המקומות הלא מופרעים של הטבע, שלא הפריעו בהם, שלא הרסו את הטבע הראשוני, אז יש שם ישויות או מה שנקרא פיות, רולים גמדים, you name it. כל שם שהמין האנושי נתן לזה. אבל זה בסך הכל, לפי ארק הגנן הראשי, זה בסך הכל איזונים של הטבע. ומדובר פה על מימד שלישי שאתה לא רואה והוא קיים, ובעצם אתה אומר שזה חומר אתרי, אבל אתה קורא לזה חומר אתרי. הפריה לא תגיד על עצמה שהיא חומר אתרי. זה כמו שאתה לא יודע, נגיד עולם החייזרים, אנחנו לא באמת מכירים. אנחנו לא יודעים איזה חומר הם עשויים. אז יש עולם מקביל, או מימד שלישי, ו... זה כבר שאלה פילוסופית. כן, אבל אתה יצא לך לטעום כמה שניות מהעולם הזה שהוא פיות, שאנחנו יכולים לקרוא לזה פיות של הרוחות, אבל איך תדע מה יש שם עוד? אתה חווית רק קצת. מעט מאוד, כי יש לך איזה שליטה של המוח, של צד שני של המוח, שלא נותן לך עכשיו להחליק לתוך זה ולהתראות. אתה בעל משפחה, אתה... זאת אומרת, יש את החיים. הפחד הזה שתשאב לעולם אחר, ולא תחזור יותר לכדור הארץ. אני גם יודע את האגדות, את יודעת, תדרוך בתוך מעגל של פיות, לא תצא משם. כאלה, אתה אומר, לא, זה רק אגדה, בסדר, אבל... ואנשים סיפרו לך מה הם ראו שהם היו, אנשים שחוו פיות בלי פחד ומספרים על זה, מה הם מספרים? שפגשת שם בסקוטלנד. גם בסקוטלנד וגם בדרום אנגליה. בדרום אנגליה. הרבה מאוד אנשים סיפרו דווקא על קטעים של מפגשים כשהם ילדים. אז למה? Okay. כי ילד, עד שלא המבוגרים אומרים לו, לא, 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 מה שאתה, אין דבר כזה, מה שאתה ראית. עד אז הוא כן רואה. אבל בסוף משכנעים אותו של... לא, אין כזה. אל תדבר שטויות. אז ילדים, קודם כל, הם הראשונים שכן אומרים שרואים. יצא לי מעט מאוד לדבר עם ילדים דווקא במה שפה בארץ זה המקצוע שלי, אבל שם לא יצא לי הרבה לדבר עם ילדים. קודם כל כי אין הרבה ילדים. אירופה מזדקנת. הילודה שם שלילית. יש פחות נולדים מכאלה ש... זאת אומרת, כל הזמן... יותר זקנים מילדים. כן. דבר שני, אבל דיברתי עם הרבה אנשים מבוגרים שסיפרו כשהם היו ילדים הדברים, ומישהי סיפרה לי על שהיו קוראים לה ספר בגן, ספר שקוראים לו The Far Away Tree של אנית בלייטון. אנית בלייטון, פה מכירים אותה, היא כתבה את החמישייה הסודית והשביעייה הסודית, שפעם ילדים גדלו על זה, כל מיני חבורות של ילדים אנגליים שפותרים תעלומות וסכנות. אבל אחד הספרים שלה היה ספר שנקרא The Far Away Tree, שהוא ספר על עולם מקביל. ואחרי הרבה שנים, אנית בלייטון אמרה על הספר הזה, הלכתי לבדוק, היא אמרה לספר הזה שהוא לא סיפור דמיוני. זאת אומרת, הספר מדבר על ילדים שהולכים לתוך עולם אחר, לגמרי. והיא דיברה על זה. עכשיו, הזקנה שסיפרה לי על זה, היא
בשנות ה-30 של המאה הקודמת הקריאו לה את זה בגן. אבל היא אומרת שהם היו, כל הילדים היו שוכבים בגן, והגננת הייתה יושבת ומקריאה להם את The Faraway Tree של אניט בלייטון. והיא אומרת שזה פתח להם את כל הדמיון ואת הכל, שהם היו הולכים הביתה, כבר היו רואים דברים. כן, אה? כן. אומרים שמי שחובב פיות מימד השלישי, נגיד, שהן בכלל לא קטנות והן לא עפות כזה, כאילו הן חיות בתוך עצים, ושהן מאוד גדולות ומלאות אפילו. שמעת על זה? כן. ודיברתי עם אדם בשם סמידי, שהוא היה פועל של מסילות רכבת, אירי. שישבתי באיזה פאב והסתכלתי על תמונות שפיתחתי, כי אז היה פילים, והלכתי לפתח תמונות. והיה איזושהי שלולית שלא הצלחתי לקפוץ מעליה, באיזה יער ליד כפר של מחשפות שנקרא ברלי. ברלי, כפר של מחשפות. כן, מחשפות פעילות. באמת? מחשפות שחורות או... בלק וויקה ווייט וויקה, יש שם... וואי, זה כפר רק של מחשפות? לא, זה כפר שיש בו תיירות של מחשפות וגם כמה מחשפות ממש. וואו. יש שם למשל, אבל גם דברים מצחיקים, יש שם חנות של מחשפות, שאת רואה אפיות ודברים כמו שהיה לנו ביער. כן. אבל את רואה איזה מקום אחד שחסר משהו, וכתוב, מי שגנב את תחת קרן בשבוע שעבר, את הפסל של תחת קרן, לא כדאי לגנוב עם מחשפות. תחזיר. אבל יש להם באמת גם חתול שחור בחנות. חתול הבית. אבל הייתי ביער בברלי, היה שם איזשהו אלון עתיק ענק שעצרתי במיוחד לראות אותו, ירדתי ממונית ושחררתי את המונית והלכתי ברגל לראות את האלון הזה, וכשהגעתי באמת היה מדהים, וראיתי אלון ככה מכובד עתיק, וזה היה בחורף והכל הוא בנשירה, וכל העלים בצבע זהב על הרצפה ויש עליו אזובים ירוקים, היה תמונות מאוד יפות, אני רוצה לצלם ומצלם, ורציתי איזושהי זווית יותר טובה ולקפוץ מעל איזה שלולית בשביל להתרחק ממנו, ואני ככה עומד לקפוץ, ואני לא מצליח להביא את עצמי לקפוץ מעל השלולית. ועוד פעם ועוד פעם, אחרי זה 3-4 פעמים שאני לקחתי כבר תנופה ונעצרתי, לא ייחסתי לזה, לא הבנתי, אמרתי, אוקיי, עקפתי מסביב והלכתי לצלם במקום אחר. וצילמתי גם את השלולית בדרך. ואחר כך פיתחתי את התמונות אחרי יום. ישבתי בפאב ופיתחתי, ושם היה סמידי הזקן הזה, שהוא היה פועל רכבות, שהיה אחראי על פסים, תחזוקה של פסים בתוך היער. אז הוא מסתכל על חבילה אחת של תמונות, ואני על חבילה אחרת, ופתאום הוא אומר לי באנגלית כזאת, האירית שלו, fucking what you need, you just pictures, fucking no, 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 מה אני צילמתי? אז אומר לי, אתה water nayad, אתה צילמת ניידה של מים. ניידה של מים. רוח של מים. אני אומר, מה זה? אז הוא אומר לי, תסתכל בתוך השלולית הזאת. אני רואה את השלולית שלא יכולתי לקפוץ מעליה, ובתוך השלולית יש, זה נראה כמו פנים לבנות, כמו ראש שמציץ מתוך המים. הרבה שנים שמנו את הצילום הזה בזמנו, היה אתר פיות ציור האל, לפני הרבה שנים. הרבה. ושם היה שער סודי, שאם אתה נכנס ומקבל צופן, היית יכול להיכנס ולראות את התמונה הזו. יו. אתה יכול לשלוח לי? כן. כן, אני צריך לסרוק אותה ממדיה הישנה, אבל כן. אז יואו, נו, ואז מה הוא סיפר לך? מה זה אומר? מה זה הפייה? הוא אמר לי, היא הרוח ששומרת על העץ הגדול הזה שאתה היית לידו. והיא, במים, בשלולית, ליד העץ, יש שם קשר. היא אחראית, מבחינת הטבע, על המים שלו, על הבינג של העץ. וואו. והוא אמר לי, אם היית קופץ לתוך המים שם, היה... לא היית מצליח, קודם כל. לא, בדיוק, לא הצלחת, עובדה. אבל מה היה קורה? אם כן, הוא אמר לי, הדברים רעים. כן? כן. זה היה מפחיד, כי באמת לא יכולתי לקפוץ לשם.
ורק אחר כך ראיתי מה שהיה בצילום. אז בעצם מה שאני רואה, שבאירלנד, בסקוטלנד, סליחה, בדרום אנגליה, ובכל האזורים כן. האלה שם, הרוחות, יותר נכון, האנשים מחוברים יותר להוויות האלה, לרוחות, לפיות, הם מדברים איתם, הם עובדים איתם, איתם, וזה בסדר, הם לא כאילו איזה משוגעים או משהו. אז יש פה ככה, בדרך כלל כל הארצות הסקנדינביות, הן היו יותר חזקות בכל המיתולוגיה הזו. ופעם ראשונה שמופיע מילה שדומה לשדון, אפייה, בכלל בספרות אנגלית, זה בחלום לקיץ של שייקספיר. חלום לקיץ של שייקספיר, שדון פוק, זה הפעם הראשונה שמוזכר דבר כזה בספרות אנגלית. לפני זה היה קצת בסיפורי עם, אבל הם לא היו כתובים. היו סיפורים בעל פה. עכשיו, צריך להבין מה זה סיפורים בעל פה. זה קטע מאוד מעניין. עכשיו נדבר קצת מדעית דווקא. יש סופר שבאמצע המאה ה-19, תחילת המאה ה-19, עשה מסע לסקוטלנד ולאיים מצפון לסקוטלנד ולאירלנד ולאימן בין אנגליה לסקוטלנד, וממש חקר את הנושא של אמונות בפיות. הוא כתב ספר שנקרא Fairies, Fairy Folklore in the Celtic Islands. פולקלור פיות באיים הקלטיים. כל האיים של אנגליה, והוא קרא להם האיים הקלטיים. והוא הלך לשם בשביל, כמדען, להזים את העניין שאין פיות. אין דברים, והוא הלך ודיבר רק עם זקנים ועם תחילת המאה ה-19. זאת אומרת, עוד ראה אנשים שם שהם 1750 גם נולדו. והתוצאה הייתה שהוא הוציא את הספר שהוא כולו ספר, אולי האחרון שנכתב בעידן המודרני, שכל הספר הוא ריכז את כל האגדות ונשאר לגור שם. מאוד משוכנע שיש. אוקיי? הוא הפך את כל הגישה שלו. יש לי את הספר הזה, ספר, הוא יצא בהוצאה מחודשת, אבל כל הבפנים, כל הכתב, הכל כמו שהיה פעם. וואי. עם סיפורים מהממים, ישנים. שאנשים מספרים איך הם ראו פיות ו... כל מיני, רוב הסיפורים רעים מאוד. רעים? אגב, עם סוף רע, מלא. הכל כן? על כל מיני סכנות מהפיות ומהרוחות ומהשדים ומה... ולמה שם זה נפוץ ופה לא, נגיד? בארץ ישראל, נגיד, אתה לא יכול, זה לא משהו ש... קודם כל, גם אצלנו ביהדות יש סיפורים. הגולם מפראג, מה זה? זה גם איזושהי ישות שקמה מאפר, אוקיי? לפי הסיפור. כן. נכון? אז זה אגדה יהודית, או שזה היסטוריה צ'כית. אוקיי? אבל נגיד אצלנו, אתה לא... זה לא בתרבות שלנו, אבל אוקיי, אני לא מדברת על הדת. אני רוצה לראות, נגיד, פיות, לחקור את עולם הפיות בישראל. אני יכולה? יש לי ממה לראות? יש לי איפה? בזמנו כתבו לנו הרבה ילדים באתר שהיה לנו, איפה אפשר לראות פיות בישראל? אז איפה? ושאלנו את הילדים, איפה ראיתם? הילדים אמרו, באזור שקיר הטבעון, אמרו ביער בית קשת. אלה מקומות שאמרו בזמנו. אבל עשינו גם מסע אחד בעקבות הפיות עם הילדים, היה חוג פיות ביער, שהיה חצי שנה. הילדים, הילדות שהיו בחוג היום כבר בטח בצבא. זה באמת היה מזמן. אבל עשינו חוג שכל שבוע למדו משהו על הפיות, ובסוף עשינו מסע ביער של, ביער אילנות. בארבורטום, אבל לא ביער בצד של שבת של כל הדוכנים שהיה, אלא ב... יש שם גן יערני, ארבורטום, מפלט עצים כזה של הקרן הקיימת, שיש בו 1-1-1-1-1 מלא סוגים של עצים שאין בשום מקום אחר בארץ. אז זה יער עם אנרגיות מאוד שונות. שם עשינו מסע עם הילדות, עם החוג פיות. והספיות בעצם חיות בתוך עצים? לא. אי אפשר לעשות האנשה באלף לפיות.
אומרת, להפוך אותם למשהו שגר או יש לו בית. או דופקים להם בדלת ושמים להם חמאה. זה סיפורים של עירים. אוקיי. זה הרבה יותר... תראי... קחי גמדים, בסדר? גמדים... בוא נדבר על גמדים. Let's talk about dwarfs. גמדים... בהיסטוריה של הספרות, גמדים הם היו יצורים נחמדים שעוזרים לסנדלר בלילה, מכינים לו את הנעליים. הסנדלר והגמדים. אוקיי? רק אצל טולקין, גמדים הפכו בשר הטבעות לגמדי מלחמה, משוריינים, וגימלי בן גלוין, גימלי הגמד, שהוא כולו משוריין, עם צמות בזקן, ועם... והוא דור שלישי של לוחמים, של גמדים. זאת אומרת, יש פה איזה דיסוננס בין איך שהגמדים נתפסים בסיפורי ילדים, לבין איך גמדים, כשהם צריכים לעבור לעולם המבוגרים, איך הם נתפסים. אותו דבר פיות. כשפיות אצל סיפורי ילדים, אז הפיות הן מאוד... עדינות וחמודות. יש נגיד מרי סיסילי ברקר, Flower Fairies, פיות הפרחים. סופרת אנגליה שכתבה על פיות, והצמידה לכל פייה פרח. אז היא ממש הפכה אותם לכמו מגדיר של, של פיות. כמו שאתה הולך לראות, אוקיי, זה צמח זומזומית על הענה, אז עכשיו זאת היא פיית המעשים הטובים. הבנתי אותך. זה מאוד אמריקאי. היא בריטית, אבל זה מאוד אמריקאי. זה נכון מה שאתה אומר. זה עוד עולם שאני מאוד רוצה, מאוד לא רוצה לחקור אותו, ובכלל כל היצורים של המימד השלישי מעניינים אותי. אבל חשוב לי ככה לספר על עוד דברים שאתה עושה, כי אנחנו מתקרבים לסוף התוכנית. כן, הייתי רוצה ככה שיכיר אותך בעוד צדדים. אז יש לנו פה בונה חופשי. ניר שייך לבונים החופשיים. זה כבר לתוכנית אחרת, אבל כן, במשפט זה אגודה אחת עולמית, נכון? עם המון זרמים, זה מסדר. מסדר שמתחלק להמון תת מסדרים. זה התחיל במסדרי אבירים, נכון? זה המקור. לפי האגדות, יש אגדות שמביאות את זה עד לימי בית המקדש, יש אגדות שמביאות את זה עד לימי האבירים, אבל מה שבאמת מבוסס שיודעים, זה סביב שנת 1500, ההתחלה האמיתית. 1500. כן. הוא גם עושה פסטיבלים לילדים, אירועים לילדים, ותספר עוד משהו, ככה, איפה אפשר לפגוש אותך גם? אפשר לפגוש אותי קודם כל, יש גן לאומי בהרצליה, על החוף, שנקרא אפולוניה, שזה מבצר אבירים, ואני האביר הרשמי של אפולוניה, של רשות הטבע והגנים. אז יש לנו פה אביר אמיתי. כן. יש לנו שם מכונות מצור שאנחנו מדגימים עליהם. היה עכשיו פסטיבל צרים על אפולוניה, בפסח שירינו במכונות מצור בליסטרה, טריבושה, קטפולטה ועיל ניגוח, למי שזה אומר. כן, למדתי על קטפולטה. ואנחנו משחזרים שם דברים של ימי הביניים, גם הסברים יפים על אבירים. וזה בעיקר בחגים ובחופש גדול. בנוסף לזה, אני בדרך כלל מלווה כל מיני פסטיבלים גדולים שאני כותב להם את התכנים. יהיה הקיץ פסטיבל שגם היה שנה שעברה עם 100,000 מבקרים, פסטיבל פליימוביל בגן הבוטני בירושלים. מי שמכיר את המשחק של פליימוביל עם הדמויות, מי ששיחק בתור ילדות, אז אנחנו עשינו, לקחנו את הפליימוביל והוצאנו אותו למציאות בגדלים ענקיים. האוניית פליימוביל שבאה בקופסה, אז שם היא בגודל של 25 מטר, ועולים עליה 100 איש. ככה גם ארמון אבירים וארמון נסיכות, עוד תחנות, עיר של מערב פרוע שלמה. אני גם מרצה, אפשר לראות אותי בהרצאות בסינמטק תל אביב וסינמטק ירושלים, לפני סרטים של ילדים. הרציתי לפני שבוע, היה סרט לגו, סרט החדש של לגו, והרציתי הרצאה לגו. והיה קטע קוריאה בסרט,
בפרומו. רואים שיש שם ילדה קטנה ואח שלה הגדול. אח שלה הגדול, אח גדול משחק בלגו והיא משחקת בדופלו. בלגו של הקטנטנים, שהוא בקוביות גדולות. והם מגיעים ככה כמו איזה חייזרים, להילחם באח שלה. מגיעים מלא חלליות וזה, והם יורדים כל מיני יצורים מבחינים, ואז הם אומרים בכל הכי ילדותי בעולם, We are from the planet Duplo, we came to destroy you. קרא אותי. אז ככה לפני הסוף, הייתי רוצה שתספר עוד איזה סיפור ששמעת על פיות שמישהו ראה ותיאר את ה... דווקא גם הסיפורים הלא טובים. כן, באמצע. סיפור... אוקיי. דיברתי עם... ישנתי בבד אנד ברקפסט בסקוטלנד, וכתבתי כל מיני תכנים, ודיברתי על נושא של פיות, ובלילה היה שם איזה מהנדס מאוד סקפטי שישן שם. מאוד כזה, מהנדס, ריאלי. הוא אמר לי, מה זה, זה סיפור הפיות שלך והדברים, הכל באנגלית. וזה, ואמרתי לו, דיברנו וזה, והוא אמר לי, מה, אין דברים כאלה, ומה, והוא היה כולו מאוד מאוד אנטי. ואחר כך הלכו, האנשים אחרים הלכו לישון, ורק אני והוא נשארנו, הוא אומר לי, כשהייתי קטן אבל ראיתי. אני אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לי, אמא שלי החביאה לי את השן מתחת לקרית, ונצבתי את, החביאתי את השן, וחשדתי בהורים שלי שהם לוקחים את זה, ומחליפים לי במתנה, וזה היה שם בשנות ה-60, כשהוא היה ילד. הוא אמר, אז החלטתי לא לתת להם את השן שנפלה לי, ואמא שלי הייתה זורקת את השן תמיד ליער, מהחלון, ואומרת, הנה, היא לקחה הפיה, רואים ניצנוץ כשהיא לוקחת, היא אמרה לו, ואז הייתה מופיעה לו מתנה למחרת. והוא אמר, אני הפעם לא נתתי לה שהיא תעבוד עליי, הוא שמר את השן, וכשכל המחו לישון, הוא לקח את השן, הלך לחלון לכיוון היער, וזרק אותה ליער. הוא אומר, ואז ראיתי ניצנוץ ומשהו לבן שלקח אותה. הוא אומר לי, וחזרתי בשקט בשקט למיטה, התכסיתי. אמרתי, יש פיות. אבל פיית השיניים זה באמת אגדה, זה לא? הנה, מהנדס. מהנדס קוטי. אני לא לחצתי, הוא סיפר לבד. טוב, אז אנחנו נסיים את השידור הזה עם ניר ויילד, הפיאולוג, חוקר הפיות, ועוד הרבה יותר מזה. הוא עוד יחזור לנו לתוכניות נוספות, שקשורות לעוד דברים. בא לי לעשות איתך תוכנית על הבונים החופשיים. אבל זה בהמשך. אז תודה רבה לניר ויילד, תודה רבה לכולכם שהייתם פה איתנו. אנחנו ניפגש שבוע הבא באותה שעה עם אורח מגניב אחר.